זהו. היי חבר'ה, היום אנחנו נלמד איך אנחנו מתחברים למערכת של ה-Copy Message, איך אנחנו מעלים אותה, איך אנחנו מסנכרנים את המערכת הזו עם הפייסבוק, עם החשבון שלנו. אולי בהדרכה הזו נצליח לדבר גם על איך יוצרים פרסום, אם לא זה יהיה בהדרכה בנפרד. אוקיי, אז אנחנו נלך ללוח הבקרה שלנו. בשביל להעלות את המערכת הזו, בשביל לפתוח אותה, אנחנו נלך למידע. במידע ניכנס לכללי, ופה אנחנו ניכנס לשורה הראשונה, כיצד להתחבר למערכת פרסום בקבוצות. אולי רגע לפני שמתחילים פה 2 מילים או 3 מילים על ה-Copy Message. מה הרעיון של ה-Copy Message? ה-Copy Message זה איזושהי מערכת שמאפשרת לנו למעשה לקחת איזשהו פרסום שלנו ולהפיץ אותו למספר גדול של קבוצות בפייסבוק באופן אוטומטי. זאת אומרת שלמעשה תחשבו על זה שאתם מארגנים איזשהו פרסום, מעלים אותו למערכת ה-Copy Message, הולכים לישון, ובלילה, בעודכם ישנים, מערכת ה-Copy Message מדביקה ומפרסמת את המעלה, את הפרסום הזה, למספר גדול של קבוצות בפייסבוק. בלי שלכם יש איזושהי מעורבות בעניין. עכשיו, אז כדי להיכנס למערכת הזו אנחנו נלחץ כאן. יש פה דרך אגב, אני אראה טיפה למטה, יש פה סרטון שבעצם ממנו אני למדתי איך להיכנס ולעבוד עם המערכת הזו. הסרטון הזה הוא מעולה. בכל אופן, אנחנו נכנסים לכאן, לחוצים, ונכנסים למערכת של ה-Copy Message. אני אעצור רגע את זה, ואני אלמד אתכם עכשיו איך להוסיף איזשהו תוסף, שלמעשה התוסף הזה הוא זה שמאפשר, זה בכרום, התוסף הזה מאפשר באמת לשחרר את כל הפרסומים האלה. אני לא יודעת להסביר למה בדיוק, אבל ללא התוסף הזה, הרבה אנשים נתקלים בבעיה ליצור את הפרסומים, לסנכרן את הקבוצות וכו' וכו'. אז איך אנחנו מוסיפים את התוסף הזה? אם אתם רואים, אנחנו בכרום, ותראו, אני הולכת עם העכבר להגדרות של הכרום, אני לוחצת פה, ונפתח החלון, ופה אני הולכת לכלים נוספים. בכלים נוספים אני הולכת להרחבות. ותפתח לי עכשיו רשימה של כל מיני הרחבות. אני אבקש את התוספים, בעצם אני נמצאת על תוספים. אני ארד למטה, יש פה כל מיני תוספים. אני ארד למטה ואני אלחץ פה על קבל תוספים נוספים. בשורת החיפוש כאן אני ארשום באנגלית, משהו כותב לאנגלית, לא. אני כותבת copy message, צריך להקפיד לרשום נכון את ה-copy message. ואני לוחצת enter. והנה עולה לי התוסף של ה-copy message. אני לוחצת פה, תשימו לב על הכחול, אוסף, לכרום. הוא שואל אותי אם להוסיף, כן, להוסיף. תכף זה לוקח עוד איזה שנייה, הנה,
אם אתם תראו פה, שימו לב, כשיש לי את הסימן הזה, זה אומר שיש לי את התוסף הזה. רגע לפני שאני ממשיכה הלאה, אני רוצה להסביר שפה אנחנו עדיין לא סיימנו את ההתעסקות עם התוסף הזה. יהיה עוד חלק שאני אסביר אותו אחרי שאנחנו נעשה כבר פרסום אחד ונורה לקופי מסאג' לפרסם אותו בקבוצות. מה שקורה זה שכדי שקופי מסאג' יכול יהיה לפרסם בקבוצות, המערכת חייבת לאפשר חלונות קופצים. זה משהו שבדרך כלל כשעושים קובעים את ההגדרות של המחשב, של הכרום או מה שזה לא יהיה, אז מגדירים שלא יתאפשרו החלונות הקופצים. ופה זה יוצר לנו איזושהי מגבלה. זה יעלה בפעם הראשונה, אנחנו נראה איזשהו סימן שאני אסביר אותו כשנגיע לזה, ואז אנחנו צריכים שם להגדיר, לבחור באפשרות של כן לאפשר חלונות קופצים אך ורק לקופי מסאג'. אז את זה רגע נשים בצד, אנחנו ממשיכים הלאה. אני הולכת עכשיו למערכת של הקופי מסאג'. ואנחנו נלחץ פה על נעשה עכשיו חינם. בשלב הזה, אם תשימו לב, רגע, למה? אוקיי, בסדר. בשלב הזה מה שקורה, הוא שואל אותי, האם להתחבר באמצעות הפייסבוק לפייסבוק הזה, זה הפייסבוק של אלעד במקרה הזה, ואנחנו נלחץ פה על אישור. כמובן שאם זה לא הפייסבוק המתאים, אז אנחנו נגדיר לו פייסבוק אחר. אוקיי? עכשיו, אוקיי. פה אנחנו נשמע, אני צבי, היזם והמפתח. זה צבי. אני ממליצה לקחת מדי פעם, לקחת איזשהו זמן, כן לצפות בסרטונים של צבי. יש פה, במערכת הזו יש כל מיני סרטוני הדרכה שמלמדים איך לעשות את השימוש המיטבי ביותר ולנצל את כל הפונקציות שיש לקופי מסאג'. כרגע אנחנו לא, רק שתדעו שהסרטון הזה קופץ כל הזמן, אז זה לא נורא, תעצרו אותו, שימו את העכבר מחוץ לסרטון ותלחצו על escape. אוקיי, עכשיו אם אתם תסתכלו למטה, יש לנו בעצם את שלושת הקוביות האלה. פה זה ה-UID, ה-Name וה-Email, שהם בעצם הנתונים מתוך הפייסבוק. כרגע אנחנו לא רואים פה כלום. אם אנחנו נלחץ על ה-Refresh, תראו עכשיו שאנחנו רואים את הנתונים. שוב כמובן צבי, כן צבי קלה, לא עכשיו חמוד. אז הנה אתם יכולים לראות פה, אתם יכולים לראות פה את הנתונים. כדי שאנחנו נוכל לעבוד עם ה-copy message בחינם, בלי לשלם לבעלי התוכנה הזו, אנחנו נשלח את הנתונים האלה למייל. אם אתם תראו פה, זה גם כתוב לכם מה לעשות כדי להצטרף לקופי מסאג'. אז צריך לשלוח את הנתונים האלה, ה-UID, ה-Name וה-Email, לכתובת המייל הזו. אז אנחנו ניקח את הכתובת הזו, ואני הולכת, ברשותכם, לי פשוט נוח מהמייל הזה שלי. אוקיי? אני מדביקה פה את כתובת המייל. בסדר? אוקיי. ואני אחזור בחזרה לכאן. אני אחזור ואני
מעתיקה את הנתונים מפה, ומעלה אותם למייל פה. סליחה. שירה, היי. מבקש אישור copy message A. ואני מכניסה את הנתונים. פה אני מדביקה את המספר של ה-UID כפי שהוא מוגדר פה. ואני מעתיקה פה את השם של הפרופיל. ומדביקה אותו לפה. אוקיי. ועכשיו אני לוקחת את האימייל. ומדביקה גם אותו. אוקיי? נרשום רק אישור copy message add. אוקיי. ואני שולחת. תיקח טיפונת זמן. זה עניין של ימים ספורים. ואנחנו נקבל בחזרה מייל שהחיבור אושר ואנחנו יכולים להתחיל לעבוד. אז זהו, בעצם זה מה שאנחנו צריכים כדי להתחבר. הדבר האחרון שאנחנו נעשה כדי באמת להתחבר ל-copy message ושנוכל להתחיל לעבוד, אנחנו נסנכרן את הקבוצות שיש לנו בפייסבוק לכאן, למערכת של ה-copy message. אז אנחנו נלחץ פה, לחצו כאן על מנת לסנכרן או לייבא את הקבוצות לתוך המערכת. אני רק רוצה רגע אחד, רגע לפני שאני עושה את זה. אהלן. כן, צבי, לא להפריע לי. אני רגע אבדוק, נדמה לי שהוא כבר באנגלית. לא בטוחה. לא, הוא לא באנגלית. משהו שלא היה בעבר, אבל עכשיו יוצר מגבלה. אם הפייסבוק מוגדר בשפה העברית, יש איזשהו קושי ל-copy message לסנכרן אותו ולעבוד איתו. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה להפוך את הפייסבוק, להגדיר את השפה לאנגלית. אני לא רואה איזושהי בעיה, אנחנו פה ניכנס, אם אתם שמתם לב, אני לחצתי פה על המשולש הקטן הזה. ואני נכנסת להגדרות. בהגדרות אני לוחצת פה על שפה. פה למעלה. זה בעברית כרגע. אני מבקשת עריכה. ואז פה מאפשר לי לבחור. זה לא משנה, מהניסיון שלי זה לא משנה אם זה English US של ארצות הברית או English UK של בריטניה.
אני הגדרתי US, שומרת את השינויים. זהו, וכרגע הפייסבוק שלי מוגדר לשפה האנגלית. אני אחזור עכשיו למערכת. פה אני אלחץ פה בסעיף הראשון, לחוצו כאן להצגת רשימת הקבוצות. אוקיי? יופי, ותשימו לב מה קרה, אני לא נגעתי בכלום. ממש לא נוגעים, תשימו לב שהוא עבר וסימן את כל הקבוצות שיש לי בחשבון הזה. ממש לא לגוע, הוא עושה את זה לבד. אני לוחצת על הימני, העתק, וחוזרת בחזרה למערכת של ה-copy message, ופה בשורה הזו, הדבק כאן, לוחצת שוב על הימני, והדבק. אוקיי? הוא כותב לי, שימו לב, רשימת הקבוצות סונכרנה בהצלחה במערכת, אוקיי? אני לוחצת אישור, ותראו מה שקורה. גם צבי כמובן יעלה. היי צבי. הכל בסדר צביקה. בחור טוב. והנה כל הקבוצות שלנו פה. אוקיי? סליחה, זה לא קשור. אוקיי. בעצם עד לפה זה כל הנושא של ההגדרה של הכניסה למערכת ה-copy message והסינכרון של ה-copy message עם הפייסבוק ועם הקבוצות שלנו בפייסבוק.